הפרמדיק בדק אותו והוא אמר שהכל בסדר. ואתם שמת אותו, איפה דין היה? בהפסקת צהריים, חוק מרפי, דווקא ב-20 דקות החלפה שלהם. ועכשיו אין מצב שהבריכה פעילה בלי שיש מציל מוסמך שיודע החקירה. היה לנו מזל גדול שהיית שם. עוד לחשוב שרציתי להבריז מהקורס החייאה במד"א. מדהימה שלי, כל הכבוד. לכי תתקלחי, תחליפי בגדים, אני לוקח אותך ללאנץ'. אתה בטוח שלא צריך לפנות אותו למיון? הוא יהיה בסדר, הוא כנראה בתא הכרה במים. תודה רבה. תודה. תודה. ותודה לך. אם את לא פה, אני נפגש עם אלוהים הרבה יותר מוקדם ממה שתכננתי. העיקר שאתה בסדר. תרגיש טוב. תודה. תודה, נועה. בכיף. מה, כבר נגמר הטיפול? שנייה כמעט עבדתי, תני לי עוד כמה דקות. נו, יאללה, אתה צריך לעשות חזרות. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע.